אמר משה רבינו, אלף למטה, אלף למטה. מה זה אלף למטה? אומרים חז"ל, מכל שבט לוקחים אלף. אלף למלחמה, אלף על הכלים ואלף מתפללים. אין דבר כזה מלחמה בלי נשק. יוצאים למלחמה. יוצאים למלחמה. מלחמה יוצאים. צריכים כלים במלחמה. אבל צריך לדעת ששליש צריכים להתפלל. אנחנו, מי שלא נמצא כרגע במלחמה, אסור לו לחשוב רגע אחד, לבטל רגע אחד מהמחשבה שלו. אני לא במלחמה. אתה לא במלחמה, אתה באלף לתפילה. אתה נמצא בתוך אלף שהקדוש ברוך הוא אומר, יש מלחמה, אתה לא נלחם. אבל תזכור שיש לך תפילה. והקדוש ברוך הוא רוצה את זה. השמיעיני את קולך והריני מהרייך. יש לנו נץ מאחורה ונחש מקדימה. תראו איך שאתם רוצים. אם הנץ זה החמאס, והנץ הוא חיזבאללה. איך שאתם רוצים. אם זה חיזבאללה, וזה ה... תראו איך שאתם רוצים. או החותים, או התותים, או איראן, לא אכפת לי מי. הקדוש ברוך הוא שם כאן שני דברים, משני צדדים. ויש לך נץ מכאן ונחש מפה. מה עושים? אריני את מרייך, השמיעיני את קולך, אומר הקדוש ברוך הוא. אני רוצה לשמוע אתכם. זה מה שאני רוצה. עברו כבר שלושה חודשים, מאז המלחמה, כמעט שלושה חודשים, אנשים יש להם קצת רפיון, קצת רפיון בכוח התפילה. פעם היו אומרים אחד אחד, שיר המעלות ממעמקים, והציבור היה עונה. עשה אל ההרים, הציבור ענה, אחד אחד. היום החזן אומר, שיר המעלות ממעמקים, וחלק זה תפילת הדרך. מכל אבונותיו זה כבר באוטו. באוטו זה כבר האבונות שלו. רבותיי, מה קרה? מה ביקשו ממך? להישאר בבית הכנסת עוד 10 דקות? מה ביקשו ממך? להישאר עוד רבע שעה? מה ביקשו ממך? מה? אנשים נלחמים! אנשים מקיזים את הדם שלהם! תקדיש להם חצי שעה ביום! מה ביקשו? שחרית, תישאר עוד רבע שעה, אבינו מלכנו, שיר המעלות, תתפלל! אחרי התפילה נעשית פרקי תהילים כאן. רבותיי, אין דבר כזה לעזוב את כוח התפילה. זה הכוח אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי.